השירים העריצים שלי, כאן סיגל, והיום החלטתי לעשות עבורכם משהו קצת שונה. בגלל שאתם סיגל פרנדס כאלה נהדרים, אני החלטתי לכתוב בשבילכם שיר של נתן אלתרמן, והשיר הזה הוא מעין שיר הצגה, שיר כזה, זה כזה one woman show, אז החלטתי להופיע לכם את השיר הזה. אוקיי, רגע, כמה שתנו. Share a smile, share a laugh, share a moment. Share a smile, share a laugh, share a... ספחת מי? תשים מפלצת ממולחת, לומר זאת עוד פעם ספחת. מה איך ספחת אמתי? זה לא עברית? איך זה הספקת גברתי נופרית? כל כך מהר הבאת ללמוד איך באולפן פשוט מאוד. אולפן שלומוקים כאלה למדו פה משיעורי ערב, אומרים זאת לעיר כדאי לך שיש פה רק שיעורי לילה. ואת אני רואה מהרת להירשם אבל איחרת, שעיר רגליים חיש הצידה, הצרור שומים הפירמידה. איזה הילוך, איזו קומה, וכמה פוך, ממש אימה. השמש זך וסולת, הדש ונופת צוף, ואיזה ראש קרבולת, ואיזה גוף שפוף, פרצוף מלוח, אף גדוף, נו אישף רוח, אוף! טוב החברים שלי, אני ממש מקווה שאבא ילך מפה! אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, זה מבוסס על המערכת הקסום שלי בשבתי. love you too sis. וסתם, שנה טובה ולהגיש. עד שכל ולעקוב אחרי האינסטוש, סיגל 1233 עם הקרף באמצע, לא בין הסיגל 1233 אלא בין הסיגל לסיגל 1233. להגיש.